שבת שלום וגמר חתימה טובה לכולם. אין קדושה כמו קדושת השבת. איך יכול להיות שאם יום הכיפורים כמו השנה חל בשבת, אנחנו בכל זאת צמים? מדוע לא נדחה את יום כיפור ליום ראשון, כמו שעושים בתשעה באב? צריך להבין, צום יום הכיפורים משתלב בתוך קדושת השבת, ואולי דווקא השנה זה יוצא בצורה הכי מופלאה שיש. צום יום הכיפורים לא מגיע מצד אבלות, ועיניתם את נפשותיכם של יום כיפור מגיע דווקא מתוך שמחה גדולה, על הזדמנות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לפתוח דף מחדש כל שנה. כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. זהו יום הכיפורים, זה יום שמחה אדירה, והצום, בעצם הכפרה, אנחנו שמחים ולכן הוא גם חל בשבת. השנה יותר משנים אחרות יש לנו מחויבות. כשאנחנו ניכנס ליום הכיפורים בתפילת כל נדרי, נגיד מיום הכיפורים שעבר עד יום הכיפורים הזה. מה היה ביום הכיפורים שעבר? נראה לי שכולם זוכרים, תל אביב וכולי, ואחר כך לאן הגענו בשמחת תורה. עלינו מוטלת האחריות להפוך את יום הכיפורים הזה עד יום הכיפורים הבא לשנה אחרת לגמרי. גילו ברעדה, שמחה גדולה על זה שהשם נותן לנו הזדמנות כיחידים וכאומה לדף חדש, ורעדה, יראה גדולה מפני גודל המעמד והאחריות. בעזרת השם נצליח לעמוד ביעד הזה ונהפוך בעזרת השם את כל השנה הזאת לשנה ברוכה, מלאה בישועה ונחמה. גמר חתימה טובה לכולם.